היי, שלום, קוראים לי פאבל, אני מפתח בחברת קלאודיפיי, ועד לפני שנה יום העבודה שלי היה נראה בדיוק כמו שלכם, מלא בהסחות דעת. הייתי כותב שורת קוד, קורא כמה מיילים, כותב עוד שורה, בודק את הסלק, וחוזר חלילה. התפוקה שלי לא הייתה מרשימה. ככל שהייתי מנסה להספיק יותר דברים, כך הייתי מגלה בסוף היום שלא הספקתי דבר. התחושה הייתה של עבודה אין חשיבות, ויותר מזה, אין לה משמעות. ואז נחשפתי לספר הנהדר הזה, שעליו אני רוצה לדבר איתכם היום. Deep Work, מאת הדוקטור למדעי המחשב, הסופר והבלוגר המצליח, קל ניופורט. השתפרתי משמעותית בעקבות הספר הזה, והיום אני רוצה להעביר לכם חלק מהתובנות שלו. אבל בואו נתחיל מההגדרה. Deep Work, או עבודה מעמיקה בעברית, היא פעילות קוגניטיבית ממושכת, שנעשית במצב של ריכוז מוחלט וללא הסחות דעת. היא מותחת את היכולת שלנו לקצה, מייצרת ערך חדש והיא קשה לשחזור. יישום התובנות של הספר הביא איתו הרבה שיפורים בעבודה שלי, והראשון שבהם הוא ערך, תפוקה. כשאני נמצא בפלואו של Deep Work, אני ממש מרגיש שאני מצליח לייצר ערך משמעותי ואמיתי בחברה שלי. כי הרי העבודה מעמיקה זו בדיוק הפעילות שמקדמת את החברה, שדורשת ממני הכי הרבה אינפוט מקצועי, שהכי קשה לשחזור, אבל באופן פרדוקסלי, אנחנו משקיעים בה אולי 20% מהזמן שלנו. אבל זמן, או תשומת לב, הם פרוקסי ממש טוב לחשיבות ומשמעות, כי המוח שלנו רואה את העולם דרך פריזמה של תשומת לב, ומייחס יותר חשיבות לדברים שאנחנו משקיעים בהם יותר זמן ויותר תשומת לב. וזה מביא אותי להתפתחות השנייה והחיובית שבאה עם ה-Deep Work, והיא המשמעות. משמעות שכבר שכחתי שאני יכול להפיק באמצעות העבודה, וגיליתי מחדש בעזרת ה-Deep Work. כי יום מוסך או יום שטחי הוא בסופו של דבר יום פחות חשוב. לעומת זאת, אם עשיתי היום Deep Work, זה אומר שלפחות חלק מהזמן הייתי מושקע כולי במשהו שהמוח שלי יתפוס כחשוב, ואז כל היום ייראה כיום משמעותי יותר. היתרון השלישי של ה-Deep Work הוא שהוא אפשר לי לשדרג את שתי יכולות הליבה בתחום כמו שלנו. היכולת ללמוד דברים קשים מהר שוב ושוב, והיכולת לספק עבודה איכותית במהירות גבוהה. שתי היכולות האלה קריטיות בתחום כמו שלנו, כי אנחנו עובדים יום-יום עם טכנולוגיות חדשות ומסובכות ועומדים בדדליינים צפופים, ואם תשימו לב, שתיהן תלויות לגמרי ביכולת שלנו לעשות Deep Work. אוקיי, אז אני מקווה שהיתרונות של ה-Deep Work ברורים לכם, ואנחנו נעבור עכשיו לחלק השני ונדבר טיפה על איך מיישמים את התובנה הזאת, איך אנחנו לוקחים את זה והולכים עם זה הלאה. יש עוד המון המון טיפים בספר ואני ממליץ לכם לקרוא את כולו, אבל אני אתווה לכם משהו, מסלול שאני זיהיתי כעיקרי. אז העצה העיקרית שלי היא אל תעשו הפסקות מהסחות דעת, תעשו הפסקות מריכוז. כולנו חייבים לפעמים לענות למייל או לסלק, אבל אנחנו לא חייבים לתת להסחות הדעת האלה להכתיב את סדר היום שלנו. אז מה שאני מציע הוא, כשאתם מתיישבים לעבוד מול המחשב, תהיו באחד משני מצבים. או מצב של ריכוז מוחלט שבו אתם עושים Deep Work, או מצב של הסח דעת או מנוחה. אבל לא שניהם ביחד ואל תזגזגו ביניהם. הנה למשל איך שאני משתדל לעבוד לאחרונה. כשאני מתיישב מול המחשב, אני מפעיל לי טיימר לבלוג זמן ארוך יחסית של שעה פלוס, שבו אני עושה רק Deep Work, בלי הסחות דעת, ואני משתדל אפילו לא להיכנס לאינטרנט. למה בלי אינטרנט? כי אני משתפר כמתכנת כשאני מצליח לפתור בעיה בכוחות עצמי בלי Stack Overflow, כי אני לא משלם את המחיר הכבד של הקונטקסט סוויץ' כשאני קופץ מאתר לאתר, וכי אני רוצה לאמן את עצמי לדחות את הסיפוק של הסחות הדעת. הרי השריר הזה כל כך מנוון בימינו, שאפילו נסיעה של 20 שניות במעלית היא עילה לשלוף את הטלפון פן נשתעמם חס מחלילה. אז האימון הזה של דחיית הסיפוק של הסחות דעת הוא קריטי ליכולת שלי לעשות Deep Work. אז כאמור, הפעלתי טיימר לבלוק של Deep Work. אחרי שהטיימר הזה מסתיים, אני מיד מפעיל לי טיימר חדש, קצר יותר, של רבע שעה בערך, שבו אני נח, קורא מיילים, ובכללי עושה את כל העבודה השטחית מסביב. וההפרדה הזאת, בין העבודה המעמיקה לעבודה השטחית, היא בדיוק מה שמאפשר לי להשתפר. התפוקה שלי עולה פלאים כשאני נמצא בפלואו של Deep Work, ובסוף היום יש לי תחושה של חשיבות ומשמעות, שלא לדבר על שדרוג היכולות שלי. אז אני רוצה להשאיר אתכם היום עם הציטוט הזה. ותזכרו שמולטיטאסקינג לא באמת עובד לאף אחד, אז אמצו את הפשטות, אמצו את הריכוז, אמצו את ה-Deep Work. תודה רבה.